ראשון לשמיני, 2015, טאונסייט, קלרה. בנו פה את כל הרחוב, עוד לא סיימנו אותו כמובן, יש פה אופן האוס, עוד מעט נתכנס ונראה. בואו נתקדם טיפה עם הרכב. יחידות 24-29, רואים כבר את היציקה. והתחלה של עבודות של פריימינג, מעטפת חיצונית. אופן האוס, אחת מהיחידות. Turn right, then you will arrive at your destination. הנה יחידות 24-29. כמובן שאנחנו ממשיכים את היחידות הנוספות גם, ומסיים את כל הרחוב. אפשר לראות, אלה היחידות שכבר בנינו. מאוד יפות, ממש טוב. חלק מהבתים כבר נמכרו, מושכרים, קול דה סאק, צא הכיכר. אנחנו בעצם מתכוונים להשלים פה את כל הרחוב, עד לעבור לרחוב המקביל. יוצר מומנטום בתוך השכונה, ברגע שמסיימים רחוב אחד שלם, כבר יוצר מומנטום הרבה יותר טוב. חיפוי חיצוני של הרדי, הרדי צמנט, בעצם לוחות צמנט מאוד איכותיים. בריקס בחלק הקדמי, מקדימה הבתים, רצפת דמוי עץ בתוך הבתים, מוצרי חשמל משודרגים, סטיינלס, יש עוד פה יחידה שגרים בה, מאוד מאוד יפה. זהו, גיל טוריאל, אמיר פלג, עוד סרטון של טאונסייד, הפרויקט שאני ממשיך לעקוב ולעדכן אתכם אחרי ההתפתחות של המיזם. תודה רבה, עוד טוב.